שלום לכולם, וכאן אני עם איתי, בפרק של משחק חדש. שקוראים לו... קופס אנד קרימס ב-mc.hypixel.net. און מגה וולס. לא מגה וולס. בא להרוג אותך. אמרתי משהו UCP. בואו. טוב, תראו, זה שניים, מעין גרסה מוזרה של קונטר של סטרייק, קונטר סטרייק, שאומרי, מת על זה, אומרים מת על קונטר סטרייק. והוא גם מת על המשחק על הדרך. לא, זה פעם ראשונה שאני משחק, בואו נראה. איבדתי מה-HP שלי. אנחנו טים A, אנחנו קרימס, יופי. לא, אנחנו רדס, כאילו קרימס. כן, נו, מה אמרתי? איתי. אבל רגע, אנחנו כאילו הטרוריסטים? אני לא יודע מה הם מתכוונים בקופס ובקרימס. אני יודע שקונטר, בקונטר סטרייק זה קונטרים, וואו. ואיתי, בוא. What is going on, אני תקוע. איתי, הנה, אני פה. עזרה. הנה, אתה אומר. יש, הורדתי מישהו? שלי? לא. אי אפשר להרים את זה. אוף. איתי, איפה אתה? בוא, מה הייתי מאחוריך? אז בוא, תמשיך איתי. לא, אין לי מושג איפה אתה. הנה אתה. לא. איפה אתה בכלל? אני הלכתי פה טיפה, הנה, אני פה. הנה אתה. בוא. וואי, לרגע חשב שהוא נגדנו. בוא אחריי. איפה את? בסדר, הלכת לכאן. לא, עמרי, אני לא רואה את השם שלך. נכנסת. קיל. יהיה 4-3, מה זה? אין לי מושג. יש מקום שני. מה יודד? most wanted. איך מתתי? אוקיי, איזה- תהייתי. כן, אני איתך איתי. היי. most wanted. איזה טוב אני. יש לי, תקנה משהו. כן, תהיה מ4, יאללה. גם אני. בוא איתי. בוא נעשה מה שעשינו קודם. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. לא, אל תלך משם. בוא אחריי. אז איפה אתה? שאנחנו A. הנה, אני הלכתי דרך שני החצים שלי. תראה. אני לא מאמין. מה קרה? וואי, מה זה היה? איזה האקרים? איזה האקר, הוא הרג אותי במכה, מה זה? כן, גם אותי הרגו במכה. אבל לא ידעתי שאם אין להם שם זה אומר שהם נגדך. לא, איתי, אני אסביר לך. אם אתה רואה אותם חולצות כחולות והלמט כחול, אז הם נגדך. אנחנו האדומים, אז כן, אתה מבין? הבנתי. ככה אני מזהה. יש אנשים שטיפה יותר קשה לזהות, כי יש להם סקין כחול. כן, סקין אדום, לא סקין כחול. לא, סקין כחול. אצלנו, כאילו. יאללה, נשארו עוד 2. זה נראה לי משחק די מגניב. כן, בתכלס זה חיקוי בתכלס של קונטר סטרייק, אבל זה משחק. לא, זה לא חיקוי של קונטר סטרייק, זה כאילו כמו קונטר סטרייק, איתי. זה לא משהו רע, זה די טוב. רגע, יש לך בכלל בעיות או לאגים או משהו? אין לי בכלל לאגים, איתי. כן. מרגיש מצוין. כן, לי שיט, יש- פתאום נהיה לי טיפה FPS דרופס. כן, זה גם לי. לא, בדיוק כשדיברתי. למה יש לי 28 FPS? רגע, אני צריך שאתם רואים את זה. הנה, יס. יאללה, 1 מת. וואו, 2-1. GG. יש, ניצחנו. יופי. וואו. אוקיי. בסדר, בוא נראה מה אני קונה. אולי AK? לא. יאללה, בוא נקנה M4. קנה M4. כן, ניתן. אבל יש שם גם M5, ואני גם שמעתי ש-M5 זה די טוב. אני אישית בקונטר סטרייק, אוקיי, אני הכי הנה, אוהב בסדר. טער. אתה יכול גם להגיד דברים בזה. אני אחריך. נגיד ככה, איתי, כולם יודעים. למה שאני לא אוכל? הורגים אותי. איפה אתה? יש, דפקתי בו גלבה. שיט. איזה באסה זה בלוק לאג. לא! וואו. וואו, one shot, What one is kill. going on? שיט. אוי. טוב, אתה רוצה שנחכה לעוד משחק או איתי, לסיים אנחנו כל מסיימים פרק? את המשחק הזה, איתי. כמה זמן אבל לוקח לסיים אין לי אותו? מושג, אבל אני מה זה נהנה בזה. זה דווקא משחק נחמד. משחק מדהים. נחמד. אני אישית מאוד אוהב קונטר. גם אני אוהב קונטר, אבל אם לא היה לי כל כך הרבה FPS. אם היה לי יותר FPS, איתי, הייתי אוהב אולי, יותר. מה יש לך על המחשב? למה אתה כל כך לאגר? כלום, אני
לא, כאילו איתי, בעיקרון. נכון סיכמנו שאחרי זה אני אצלם איתך מגה? כן. אז נראה לי אני אצלם עוד פרק של זה, ואז אני אצלם איתך מגה. למה? אבל אם אתה רוצה, אתה לא חייב לצלם איתי. לא, אבל קודם מגה. לא, כי אחרי מגה כבר התקשק לי לשחק עוד מגה. טוב, זה לא קשור לעכשיו, נשמור את זה לאחרי זה. אז זה לא משחק כזה ארוך, אתה רואה? Defend the bomb. אוי, לא. וואי, אבל מה אוי לא? איתי, אנחנו האדומים. כשאני חושב על זה, כאילו, גם פה אפשר לעשות קלאצ'ס. גם במשחק הזה אפשר. איתי, בכל משחק אפשר לעשות קלאץ' חוץ בקווייקראפט. גם בבליץ אי אפשר. בבליץ אפשר. מה קלאץ'? אם מה אתה זה? מול טים. אם אתה, נגיד בסליום, 11 שחקנים בטים, כן, ואתה... בום דפנס, יש. לא, קומפס ניצחו. ג'י. בסדר, בוא נקנה. אוי, יש לי מספיק ל-M4, אתה קונה? מה קונים? אני קניתי את האחרון, את החמש הזה. את ה-50 קול? את זה שעולה 5,000. זה נראה די נחמד. אני זוכר שבקונטר סטרייק, אני לא שיחקתי הרבה זמן. אוקיי, יאללה, קניתי קצת רימונים. איתי, אנחנו באמצע המשחק. כן, אני יודע. אוי, לא, אני שומע את זה. אוקיי. תמותו. וואי. עמרי, אני לא יודע איפה אתה. טוב, זהו, אני לא סנייפר. מה אתה? לא, אני בטעות לקחתי סנייפר. זה תסתכל חרא עליי. דבר סנייפר. תסתכל עליי. איך, אין פה, זה, אני לא, קשה למצוא. חייבים להוסיף לפה את המעצבן, Yes. את המצפן. הרגתי. אתה מתת. הרגתי. לא, בסדר. זה מבלבל אותי כמו בבליץ. בבליץ זה ממש טומטם. הוא איתנו. אוי ואבוי. איפה הם? בואו נראה, עומרי. 3-3. מה 3-3? 3 קילים מול 3 דפט. כמה לי יש? קיל יש אחד גם מול 3 דפט. כן. אוי, אני לא מוצא אנשים. בסדר, תגיד. אתה לא הכי גרוע, איתי. איתי, קשה לי למצוא אותך. ליד מחוז בי יש משהו? אנחנו נגד בי, איתי, ברור שיהיו שם אנשים. הנה, אני מאחוריך. היי, איתי, אני בלתי נראה. אני יודע. אתה אומר לי, היי. בסדר, אתה רוצה זה? אני מחפה עליך אווירית. איתי, לא, הוא איתך? איתי, לאן נעלמת? פה, הנה. נראה לי הם לידכם, כי... בום. כמה אתם פה? לא, אתם בום. 5, כן, זה אתם. איפה הוא? אין לי מושג. הנה, פצצה. אוקיי, 50 שניות. טוב, ללכת... הנה, נראה לי מצאתי אותו. איפה הוא? הוא רחוק לדעתי. לא, אני לא יודע איפה הוא. אין לי מושג. הוא קרוב למחוז בי? אין לי מושג, לא ראיתי אותו. אני שומע את הסנייפס. יש, ג'י ג'י. בסדר. מה קונים? מה, יש לי רק 800? כן, זה סיבוב מיוחד. אוקיי, מה, אין לנו מה לקנות כל כך. דזרט איגל. קניתי רק בום. כאילו, הפצצה של האשם. אני לא לקחתי פצצה. אני פשוט לא לקחתי כלום. הלכתי למחוז ההיא. אנחנו עכשיו קופס. אוי, מה זה ההוגנות הזאת? אבל אנחנו עדיין 3. אוי. אתה יודע איתי, הלבן הזה נראה כמו משהו ממוד שאני מאוד אוהב. זה וואי, קופס. נראה ממש מגניב ככה עם הסקין שלי. קוורץ. אוי, לא, הקוורץ יש. נראה כמו משהו ממוד. שקוראים לו אלווייטור, זה מעלית כזאת. אתה נראה לי אמור להכיר את זה, יש את זה גם לא, באטאק אוף משתלח דה לי. ביטים. איי איי איי. הוא בא לי מאחורי הגב. יאללה, עמרי, קרא אותו יפה. מה? איזה האקר? אני הרגתי אותו. לא, הוא הרג אותי. איזה צ'יטר. אתה ראית? כן. אבל לדעתי, עוד אחד או שזה נשאר. סיבוב ניצחון. אני לא, נראה לי שזה סיבוב אחרון. גם אני חושב. מה, יש הפצצה כבר זה? הניחו אותה? אין לי מושג. אני עובר בין כל המחוזים. איתי, אתה מת?
כן. Don't leave, you'll respawn next round. כן, זה כמו במיינפלקס. כן, אתה נכון. זה? אישית אני לא סובלת מיינפלקס, זה מעצבן אותי לגמרי. אוקיי, אני שומע יריות, אז ג'י ג'י. ראית? אנחנו נהיינו פחות. הנה הטרוריסט והוא AFK, יש. טרוריסט שהוא AFK. ג'י ג'י. ג'י ג'י. אוקיי, כמה? יפה. M4? M4, כן. יאללה, M4. אוקיי, קניתי גם... בוא אחריי, עומרי. בוא. בוא. היי. יש לי פצצה לשם. אז אתה רוצה, אז תרחק ממני כי אני... אתה יודע משהו צריך לעשות את זה עם סנייפר? בוא אחריי. בוא, אני יודע מאיפה הם יבואו. משם. זוז, הנחתי שם פצצה. איתי, אבל יש שם פצצה. לא נורא. הנה אחד. מה? מה? זהו סנייפר. סנייפס? וואו, זה היה קשה. הוא עם AK, מה זה? אנחנו עדיין קרופס? או שאנחנו עדיין... כן, אנחנו קופס. זה קופס? אני חשבתי קרימס כל הזמן. היינו 6-3, מה קרה? וואי. 6-3. אני אגיד לך, וואו, הם חבורה של הקרם. אין לי כסף אפילו ל-M4. טוב, יאללה, קניתי סנייפ. AK, אני קניתי AK. קניתי סנייפס. קנית סנייף. זה באמת בקונטר זה הולך ככה, איתי. ככה זה באמת, יש לך 10 אוי, שניות אבל להתחמם. הראשון זה סנייף? מה? הראשון זה סנייפר? לא, לא חושב. אז קניתי שטגן נראה לי. תראה לי מה יש לך ביד, תראה לי את היד שלך. זה שטגן. אני 90% שזה שטגן. אבל זה לא Call of Duty, זה לא OP שטגנס. כן, אני יודע. שטגן זה הכי גרוע פה. לא, זה לא הכי גרוע פה. זה אותו אחד, הסנייפר הבן זונה. לא! זה היה שטגן, אבל וואו. איזה צ'יטר. וואו. אתה יודע משהו? מה עכשיו עושים עליו טארגט? תראה איך הוא פירק אותנו, אימא'לה. מה, הוא זרק את האקדח שלו? עשיתי, בסדר, אבל לפחות רק את לא, הסנייפר. הוא הוריד אחד. הוא טוב. מישהו זרק עליו רימון. אוי, האחד שלנו הוא FK, איזה זונה. באמת, איפה הוא? הוא בספאון. כן, אני רואה אותו. מה? איזה נשק יש לו? אין לי מושג. הנה, הוא שינה עכשיו, מה אתה לא רואה? הנה, עכשיו הוא כבר לא FK. טה-טה-טה-טה-טה-טה. הוא עכשיו מת. כוס. וואו, ג'י ג'י. וואי, אתה ראית? זה התאזן. אוקיי, יאללה. יש לי מספיק ל-M4. ויאללה. פיירבום. פלשבנג. יאללה. יש לי פלשבנג. אין לי מושג מה יש לי, אבל... וואו, זה חיקוי אדיר של... זה לא חיקוי. איתי, למה אתה קורא לזה חיקוי? לא, זרקתי את השטגן בטעות. איך אני הרמתי? איזה שטגן? איתי, הראשון זה לא שטגן. כאילו, לא הראשון, M4. M4, אל תקרא לו M4. מה זה פלשבנג? זה זה שעושה פלש? אין לי מושג, איתי, אני גם, רק הרגע התחלתי, אני כמוך. אוי, זה נתן לי בלייט. איך הוא הרג אותי? כי אתה נוב. אתה יודע איך הוא הרג אותך? בקלות. איזה האקר? וואו, איזה האקר. יאללה, עומרי, קפוץ. מה? זה לא ירה לי. תראה כמה הוא הורג. בסרטון תסתכל, זה לא ירה לי. יש רק אחד? לא. אנחנו אחד. אמן שהוא ימת... כוס. שיט! רגע, עומרי. מי זה? אומייגאד. ראיתם כמה קרמה? אני מאוד אוהב קרמה. אז בזמן שאיתי לא ישים לב... אוקיי, עומרי, מה? סיימת להקליט? אני חושב שאני רוצה עוד סיבוב בסרטון הזה. אוקיי, אז יאללה. אז בוא, החל. כן. אתה רואה? משחק גדול. אבל בוא נסתכל שנייה על השופ. משחק סבבה, כן, לא ראיתי את השופ. בוא נסתכל. אפשר לקנות עוד זה. אולי אני אקנה סנייפר? לא, אני קונה את השטגן.
אוי, יש פה SMG. יש לי רק 96 קוינס. בעיה. אני צריך עוד 4. יש לי 114. איתי, אתה לא קולט כמה קר מה זה היה. רגע, אני רגע עובר לארקייד. אולי יש שם... אולי אני יכול להמיר לשם לקופס אנד קרימס כבר. בסדר, אני שיפרתי משהו פה. אוי, בוא נראה אבל אם יש אין לי מספיק achievements. קוינס. אין לי מספיק קוינס במילא. טוב, יאללה. טוב, אולי תשגר. אני משגר. אני גם רואה שאתה משגר. כן, מה, אתה לא רואה? בסדר, טים בי, כנס, עכשיו כנס טים בי. לא שיגר... אוקיי, שיגרתי. כנס לטים בי, מהר. טימבי. נכנסתי. יופי, כי אנחנו מתחילים. וואו, לא שמתי לב. יאללה, טימבי. לא, אני איזה טים אתה? לא, אני נגדך. וואי, איזה מותח, זה יהיה מי היותר טוב. ועוד גם אתם יותר. לא, אנחנו יותר. אתם רמאים, מסריחים. לוק אנד לואוד. מה זה? זה ממש זה. זה ממש כמו... אתה בחיים שלך לא שיחקת קונטר סטרייק. על מי אתה מנסה אני לעבוד? משחק קונטר סטרייק. אתה יודע כמה זמן? 1.5 שנים. משהו כזה. איתי, אז בוא נשאל אותך שאלה. היי, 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 היי. לא, סכין מסריח. תאכל. וואו, אתה האקר נשובה. אני לא האקר. איך זה לא פגע בך? זה פגע בי. אני בחצי חיים, איתי. אבל אני הורגתי אותך. וואו, תשמע, היית האקר טילים. אני לא הייתי האקר, אני מקליט איתי. זה. הצופים רואים. ניצחתם 100%. מה ניצחתם? איתי זוכר את זה שעשה לפני שנייה קלאץ'. מה אדם? מה את רוצה? ייי. מה את רוצה? יפה אומרים. נו, די אדם. בום. צריך להם משקפיים לבית ספר? מה? וואי, איתי, אתה עשית הכי הרבה קילים. בואו נראה. שנייה, לא. שנייה. קנו לי משקפי שמש חדשים. יפה, חדש. בואו נלך לחסל אנשים. אין 4. די כבר, אדם. פרת. איזה טים אני? טרוריסטים. איתי, הטימים לא מתחלפים. לא! סליחה. וואו. איזה טוב פה זה אופטיפיין. מה זה? איזה צ'יטרים. איזה צ'יטרים אתם. אין פה אף צ'יטרים, איתי. בסדר, לנו יש כבר נקודה. 1-0. איתי, אתם 2, אנחנו 6. ועכשיו הרגתם אתם לא אחד משם. תקליטו. זהו, דידי. מה? איך ניצחנו? אני אפילו לא השתמשתי בזה. אני לא חושב שיש לי מספיק להם 4. יש לי מספיק. מה זה? חשבתי שזה... איתי, אבל זה ממש באמת כמו בקונטר סטרייק. פה באמת אנשים יכולים לעשות לך בלוק. וזה הדבר המרושע בעולם. שיט, אני ניסיתי להוריד אותך בסנייפ. לא, פוגעים בי. וואו. אתה מתת, איתי. היה לי עליי את הבום, יא מניאקים. אתה מתת? נכון, כן. אני ניסיתי לצלוף בך מ1,000 מטר. למה לצלוף? כי אני הייתי רחוק. לא היה חשבתי לי אפשרויות. לא, אין לי סנייפר. יש, ניצחון. Most wanted. most wanted. אני כל ראשון מהזה. אולי ניק. טוב, יאללה, שטגן. בוא, נהרוג את איתי. איתי, תשתדל להישאר בחיים עוד כמה זמן.
אוי, גם פה יש אסיסט, איזה מגניב. אסיסט קונטר סטרייק, הדבר הכי טוב בעולם. אני הצטרפתי בו 700 פעם, ופשוט לא מת. זהו, 1 על 1. 1v1 v1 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 on 1 ויטו. 1 ויטו. ג'י ג'י. GGL אני כבר מוכן עם הג'יי ג'יי. GGA היי גם לך. אוקיי. וואו, איזה האקרים. 18 קוינס נטוורק בוסטר. מה? יכול להיות שהרגת מישהו. כן, כנראה. אין לי עדיין כסף לערב. רגע, זה עשה רזיסט, זה עשה רסטארט. איזה טים אתה? אני אדומים. איתי, כן, עכשיו. אנחנו עדיין 1v1 כן, v1 רוץ. עכשיו איתי, עצה שלי אליך, אם אתה רואה מישהו, פשוט תתחיל להרביץ עם הסכין. נייס. כן, כן. בואו. אל תנסה לסנייפר לו את הצורה. וואו. קיבלתי על זה את הקיל? לא, לא מת בכלל. כן, הוא כן מת. הנה. איתי, אני פרו. בום פלנט. בומבה, בומבה. בום צ'קלקה. בום בום צ'קלקה. אין לי מושג איפה הפצצה בכלל. שיט, אינגי, כמה חיים אתה? 4. כוסים משך. לא! איתי, אתה לא יודע, מקבלים במשחק הזה כמויות של קרמה. כן, 150 קרמה. לא, אני קיבלתי גם 150 ועוד 105. כי נשארתי כל המשחק. יאללה, זהו. ג'י ג'י. וואו, הפצצה הזאת באמת מתפוצצת. הפצצה הזאת באמת מתפוצצת. M4. וואי, יש לי 50 קול. טוב, אין 4. בוא ננסה את הפלשבנג הזה. פייר גארדינג. יאללה, בואו. יש לנו מישהו בסקין שיש לו אנדרמן הד. כן, אתה... זהו, שיחקתי שלנו במשחק קודם. כל הזמן אני הייתי הורג אותו. איתי, אנחנו A או אתה? אנחנו A. אני בי. היי עומרי. פאק. שיט, כיסו לי אותך. היי, עומרי. או. יפה עומרי. אני פרו מסריח. עומרי, אני בא עוד איזה חצי דקה. ג'י ג'י, ניצחנו. ניצחנו. איתי, חכה שנייה אז אולי. וואי, עכשיו זה הג'י ג'י נותן לי 105 קרמה. טוב, עומרי, אני רגע הולך. זה משחק גאוני. טוב, לדעתי זה יהיה עוד סיבוב אחד עד סוף המשחק ועוד סיבוב אחד ואנחנו מסיימים. רדיו גגה. בסדר, אז אני לא אוהב אבל SMG. אני אהבתי M4. אוי, עומרי, סיימת? מה? סיימת? איתי, נגמר המשחק בשנייה שהלכת. כן, אני יודע, אבל סיימת להקליט? לא, אני החלטתי עוד משחק אחד לסרטון ואז אני מסיים את הסרטון. טוב. אתה שמת לב של-M4 פה אין שיפורים? כן, רגע, אני רק עונה אולי לרייפל? לא. אני לוקח ל-SMG. אין פה M4, אז יאללה. זה רדיוס? זה ספיד רדיוס? מה זה? אומרים מה לקנות? לא יודעת, אני חושב שלך שווה. אני משפר רק את הדמג' מעכשיו. נעלם לי בצד. חכו שנייה. דמג'. קניתי. ב1%.
אני יצאתי, נכנסתי, מה... קרה לי פה משהו מוזר, נעלם לי הטבלה בצד. Welcome back to Black Smite. אז ממש מגניב גם הלובי הזה. כן, נכון. בסדר, אז... ניכנס יאללה, לא, פה היינו הרגע, צא פשוט. סלש האב. אני לא מבין למה אתה אוהב לעשות סלש האב. אטומיק זה נראה לי מגניב. טוב, איתי מהר כנס לטים A. היי. אוי, אני רגע אחד הולך. חכה. איתי FK. או שהוא לא... זה. חבל שהוא נוב. חבל שהוא איתנו. אם הוא לא היה איתנו הייתי עושה עליו פריקלס. אנחנו כחולים. אתה בטים A? כן, אני בטים A ואני הרגע שכחתי מזה. כן, ראיתי שם. וואי, אנחנו לגמרי מפסידים סיבוב הזה. למה? אני עוד חי. קיבלו טובים. אני רואה. ג'י, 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 ג'י. איתי אתה צריך להיות פרו. הרגתי אותה. איתי אתה צריך להיות פרו הסיבוב הזה, כי זה הסיבוב היחיד שבאמת קובע. אוי, הוא איתי. רגע, אין לי אבל כדורים. אוקיי, זה מתאים לי. תחזיק את זה ביד וזה מתאים לך. כן, אני יודע. בוא נמצא אותך. רגע, הוא לא מת? אתה יודע, מזכיר לי את מגה וולף. Two enemies. מה מגה וולס מזכיר לך? לי מזכיר קונטר. כן, איתי, ברור שזה מזכיר קונטר. לא, נשאר לנו עוד אחד. איזה נשאר נוב עוד אחד. אתה. לא, אנחנו עוד נשאר אחד. להרוג עוד אחד. כן, אני לא מצליח, אני לא רואה איפה הוא. לא, זה לא הוא. אני שומע יריות. נו כבר. defend the bomb. זה נמצא לך? לא, יש לך עוד 6 שניות. 5, 4, יאללה. 3. טוב, יאללה, אני אצטרך. 2, 1, שנייה לפני. שנייה נראה לפני. לו, זהו, שמר את זה. וואו, מה לקנות M4? אני בא לי לקחת את ה-SMG. SMG? אין פה MP5. MP5. יאללה, A4. MP5. נכון. טוב, יאללה, אני אחריך. למה? אתה לא מתקף לי, אם תתקף לי, אני אנתק לך בפנים. בסדר, אנחנו האדומים, נכון? כן. אנחנו... בוא. אני מת. מה? יריתי במישהו וקיבלתי ספיד, מתתי. שיט, הוא ירה בי. וואו, הם הרגו אותם. רציני. כן, ניסיתי להחליף לנייף, וזה הפסיק לראות לי. וואו, יש לי לג... אוקיי, סדר. היה לי לגים לרגע של FPS. אנחנו מתנו? לא. עוד נשאר עוד קצת. אז אם הפצצה עוד חי? איתי, מה זה אומר אם זה רק? כאילו אם זה יש אקדח כוונת, מה זה אומר, ואם יש אקדח רגיל? כי סורד זה די ברור שהוא פשוט הרג אותו עם הנייף. אז לא כל כך יודע. FGG. GG. GG. מה, קונים MP5. אני לקחתי M4. MP4. אני אקח MP3. רגע, חסר לי אוזניות. 50 קולה. 50 קולה? זה המשפט הכי טוב 50 קל יש שם, אתה מבין? אבל מה הקשר? מתי אני אומר דברים עם קשר? בוא ננסה לעשות משהו מתוחכם בניגוד למה שאני עושה בדרך כלל. כן, כי אתה הילד הכי מתוחכם מעבר. זין. מי שראה את זה בסרטון, אין, אני מת 100%. מי שראה את זה בסרטון,
שיעשה השטג זין לאיתי. טוב. בסדר. אני רוצה להתחיל סדרה חדשה בערוץ. איזה כי סדרה? אני רואה שאתם לא מבינים את רוב המטריאל אנרג'י. הסדרה החדשה שלי. לא מבינים את זה, וזה בסדר, כי גם אני בקושי מבין את זה. אז אני רוצה שתרשמו בתגובות איזה סדרה אתם רוצים. יולו. כי לא. בסדר, אפשר להמשיך עם המטריאל אנרג'י, וואי, אבל הייתי כל כך לא קרוב רצוי. להרוג אותו. טוב זה, טוב זה. בואו נראה כמה זמן אני מקליט כבר. הרבה בטח איזה בסדר. 20 דקות. לא, אני מקליט כבר חצי שעה, אבל זה לא משנה, אני פשוט אעלה את זה. כי זה משחק סיקור. אז... זה מוזר שלא עושים יותר בטה טסט. כי זה אולי יכול להיות הסיבה לקנות VIP. כן. רגע, איך אתה הולך לכל הפרק? הצצה. לא יודע, משהו מוזר. זה נשמע אני לא יודע, אני אחשוב על משהו טיפשי, אתה יסמוך עליי. אוקיי. טוב, נו מה, הם לא יודעים לשחק? 4, 3, 2, 1, ג'י ג'י. ג'י אל. ג'י. ג'י ג'י אל. למה קופס ניצחו? אין לי מושג. אוקיי, מה קונים? MP4. מה זה MP4? איתי, אתה יודע מה זה... M4. כן, זהו, אני קורא לזה מעכשיו MP4. איתי, אתה יודע איך קוראים לאמא עם 3 ילדים? MP3. הבנתי. בוא לא ננסה לעשות משהו חכם, כי קודם זה הרג אותנו. בוא, אני אחריך. כל הכבוד אברי. כן, אין בעד מה. אם ככה תעשה בצבא באמת, יהרגו אותך. הם פה למעלה בדרך כלל. כן, אני יודע. הנה! וואי, עוד צולפים בנו איתי, הם צולפים בך, הם צולפים בך. מה? לא אוי, לא. אני רואה אותו. אני לא מבין איך מורידים אותי במכה אחת. הרגתי. מתאים. אוקיי. הרגו אותך? כן, איתי, זה בגלל שנזהרתי אותך. אוי אוי אוי. דווקא יפה. 3 קילים ו3 דפס. 3 דפס, 3 קילים. כל הכבוד אמרו. המתן שנייה. ומנג'ור מספים אותי. אם מנג'ור רושם משהו, זה ברור שעוד שנייה הוא יתחיל להספים. תכתוב לזה? תגיד לו שיהיו ריקורד. לא, אני לא אגיד לו, אני רוצה לבחון אם הוא באמת יספים אותי שוב. היה סרטון אחד, רוב הסרטונים שלי עד היום הוא הספים אותי. אז בוא נראה אם הוא ממשיך. יאללה. 2 על 4 ואנחנו... וואו! וואו. 2 על 2 הוא טוב. מה איזה פורום? יש לנו FK בן זונה. כוס. שיט, הרגו את הפרו. ג'י. למה קופס ניצחו? אם הוא היה שורד עוד שנייה? אוקיי, יאללה, אנחנו עכשיו... זה 3-1 לנו? לא. עכשיו זה נגדנו. יאללה. מה אתה רציני? 1. יאללה, רוצה. כן, איתי, זה 3-1 לא לנו, זה נגדנו. כן, הבנו. יאללה, בוא. לא, בוא נעשה מה שהם כל הזמן עושים איתי, מה אתה נוב? מה הם כל הזמן בוא עושים? נעלה. איפה אתה בכלל? עליתי בסולם. זה נשמע מפגר. קילפתי אבוקדו בחושך. כן, איתי יופי, קילפתי אבוקדו בחושך. הגיוני מאוד. איתי, אתה חוסם אותי. זוז. אני אעשה לך בלוקליץ' ואתה תיפול, אל תעצבן אותי. איך תעשה לי בלוקליץ' עם רובה? לא יודע, מעניין אותי באמת מה זה בלי הטקסטורה. נראה לי שזה זיקוק. אנחנו כחולים, נכון? כן. היי! אוי, לא, הצילו אותי עכשיו. כן, איתי, אני ראיתי את זה, תגיד תודה. אני חצי לבד. כן, אולי טיפה הכרת תודה תעזור?
בבקשה. כוס אמא שלך. נפלתי. מה? הוא משם. אתה ראית את זה איתי? אומרים מעליך, קפצו. שיט. יכלת להגיד לי את זה לפני איתי. אמרתי את זה. אמרת לי את זה שנייה לפני. בום. מתו. And GG. GGL. GG and JJ. מה אתה מת? GG. לא, בוז. זה. יאללה, MP4? MP4, MP3. קניתי MP4. יופי, אני קניתי MP3. יש לך אוזניות בשבילי? לוקינג לייד. יאללה בא. אתה בדרך הזה? בדרך המדרגות? די? לא, בוא מפה. פה הכי טוב. אתה ראית? עכשיו עליתי פה. נכון, בדיוק, אני עקפתי אותך. רצית להיות ראשון. טוב, תראה, הם בדרך כלל באים מפה. היי. יש קיל שלי? גייסתי. לא, אני כעסתי. תראה את זה. כוס אמא שלך. איתי, עכשיו אני מפיל אותך. היי, וואי. אוי אוי אוי. קיל הים. תפרח. זרק עליי רימון כוס אמא שלי. ראיתי. אנחנו מתים. זה משחק פחות טוב. כנראה שפה עומד להיות סופו של הסרטון שלי. גם? בסוף המשחק הזה. כשהם יקבלו את הניצחון הזה. אתה יודע, אבל שהצצה אמורה להיות באורך של 5 דקות. לא, מה פתאום איתי? זה טריילר. נכון. יו, תראה, אנחנו יכולים לנצח את זה. לא, מה פתאום? אנחנו מפסידים, שמנו את הפצצה ואנחנו לא יכולים ללכת להביא את זה. הנה הפצצה. נו, הנה היא. כן, אבל יש שם מישהו, מה, אתה טמבל? אז שיקפוץ עליו. אבל הוא יהרוג אותו, יש שם אבל שתיים. לא, אבל זה פשוט מטומטם. GGA. גוגו. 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 GG. אוקיי, וואי, זה אז- כמויות של קרמה. אז עד כאן בסרטוננו המדהים, והמאוד נכון. והמפסיד. איתי הוא נוב. השטג השטג איתי יונה. אומרים נוב. איתי, לא ביקשתי את הדעה שלך בסרטון. אוקיי, אז תודה שצפיתם. איתי, מה זה? סתום את הפה, אתה לא מקליט, רק אני מקליט. אני יודע, אני רוצה לחכות אותך. אבל אתה יכול למצוץ לעצמך, כי אתה כלב. צחק. אז תנו סאב ולייק, תנו לאיתי דיסלייק, ודיסאב, ואנצפיה, וכל מה שאתם רוצים לעשות לאיתי. איתי יצא, למה הוא יצא? אני לא כן, כי מבין. אני מחליף ל-1710. הוא החליף לי למציצה שלו. אוקיי, אז יאללה ביי. לא, איתי, סתום את הפה, רק לי מותר לעשות סיומת. אתה יודע משהו? הנה, עכשיו אני אעשה סיומת בשקט. אז תנו סאב, תנו לייק, תנו צפייה. תגידו לחברים שלכם. בעיקר למנג'ו, כי מנג'ו יש לו איזה 1,000,000 אנשי קשר בסקייפ. מקווה בשבילו שהוא רואה את הסרטון הזה, שיפרסם אותי. אז יאללה ביי.